BMW M1000R, חדש ל-2023. את ה-S1000RR אנחנו מכירים, את ה-M1000RR אנחנו גם מכירים, רכבנו עליו לפני כמה חודשים בברלין. ה-S1000R, גרסת הנייקד של BMW, גם אותה אנחנו מכירים, יצאה חדשה לשנת 2021, ועכשיו לשנת 2023 ב-BMW חושפים את הפנינה הזאת שכאן מתחתיי, את ה-M1000R, גרסת ה-M של אופנוע הנייקד, של הסופר נייקד של ה-BMW, של ה-S1000R. ה-M1000R בנוי על בסיס ה-S1000R, אבל הוא מקבל פה כמה פנינים מאוד חשובים. קודם כל המנוע ה-1000 סמ"ק, הוא למעשה המנוע של ה-S1000RR בגרסת M. זה אומר מנוע עם שיפט-קאם, עם תזמון שסתומי משתנה, וההספק הוא 210 כוחות סוס במקום 165 כוחות סוס בגרסה הרגילה. יש פה 11.5 קגם ויש פה טווח סלד יותר גדול מגרסת ה-S. חוץ מזה יש פה מכלולי שלדה משודרגים, הבולמים כמעט זהים לגרסת ה-S, הבלמים משופרים, יש פה קליפרים של גרסת M, יש פה מערכת פליטה של הקרפוביץ', כשב-BMW שמו את כל מה שהם יכולים לשים על האופנוע הזה. האלקטרוניקה לקוחה ישירות מה-M1000RR, והיא כוללת את כל מה ש-BMW יכולה לשים. יש פה כמובן חיישן IMU בשישה צירים, יש פה 7 מצבי ניהול מנוע, או יותר נכון, ניהול אופנוע. כולל 3 מצבי רייס פרו שבהם הרוכב יכול לבחור את הפרמטרים השונים. יש פה את כל הבקרות האפשריות, מבקרת ווילי, בקרת ABS להטייה, בקרת החלקה לתוך פנייה, כמובן טראקשן קונטרול בכמה מצבים שניתן לבטל. ויש פה גם פינוקים כמו ידיות מחוממות וכמו בקרת שיוט. יש מסך TFT בגודל 6.5 אינץ' שדרכו שולטים בכל הפרמטרים, והוא כולל גם מצב ספורט עם תצוגה מאוד מעניינת של כמה בלימה מקסימלית, כמה טראקשן קונטרול מקסימלי יתערב, וזווית ההטייה לימין ולשמאל. מגניב לגמרי. העיצוב הוא לחלוטין של ה-S1000R, אבל נוספו לו כנפונים להצמדה שמספקים כוח הצמדה לגלגל הקדמי של יותר מ-35 קילו במהירויות גבוהות, וצביעה מיוחדת של חטיבת המרוצים של BMW בלבן כחול אדום. לישראל תגיע גרסת הקומפטישן, שעל כל מה שאמרתי מוסיפה גם עוד קרבון ועוד מגנים ועוד מנופים, זאת אומרת עוד פרימיום. ה-M1000R הוא גרסת הפרימיום של ה-S1000R, והוא חתיכת אופנוע state of the art הכי טוב ש-BMW יכולה לשים על האופנוע שלה. למעשה, ה-M1000R הוא S1000RR ברמת גימור M, עם כינון שטוח ועם פנס בודד במקום פיירינג קדמי. אז איך זה עובד? עם ה-S1000RR וה-S1000R הם אופנועים מעולים ברמה הגבוהה ביותר שיש, ה-M1000R הוא חתיכת סכין מנתחים. המנוע חזק מאוד, גמיש מאוד, אבל בקצה הסקאלה חזק בצורה בלתי רגילה, 210 כוחות סוס בפול הגז, על אופנוע נייקד זה חתיכת חוויה משוגעת. אבל זה לא רק מנוע, כי מנוע אפשר לשים על כל אופנוע. זה ההתנהגות, זה ההתנהגות הדינמית, זה ההיגוי הסופר זריז שמעיף את האופנוע מצד לצד בכל כך קלות, במהירויות גבוהות או במהירויות נמוכות. זה מערכת המתלים המשובחת שיודעת מצד אחד לספוג במצב רוד, אבל אם מעבירים למצב דינמיק, זה הופך להיות סכין מנתחים סופר חד. רכבנו עליו בכביש הציבורי, רכבנו עליו גם פה כמה הקפות במסלול על מריה. מערכת הבלמים חזקה מאוד עם המון רגש, והאופנוע הזה, אפשר לומר עליו שהוא עטוף כולו בסינרגיה, האופנוע הזה פיין, ברמת גימור מאוד גבוהה, לא רק של החלקים, אלא גם של ההתנהגות. אחד האופנועים היותר מדויקים שרכבנו עליהם, גם בכביש הציבורי וגם במסלול. רק שאת כל זה מקבלים עם תנוחת רכיבה סקופה יותר, עם כידון שטוח של אופנוע נייקד, מה שמאפשר שליטה הרבה יותר טובה וטווח שימושים הרבה יותר רחב מאשר של אופנוע ספורט. המחיר של ה-M1000R בגרסת הקומפטישן המשודרגת שתגיע לארץ צפוי להיות בין 200 ל-210 אלף שקלים. זה הרבה מאוד כסף.
אבסולוטית זה הרבה מאוד כסף, אבל ברור לחלוטין לאן הכסף הזה הולך. מקבלים פה את האופנוע הטוב ביותר ש-BMW יכולה לספק, אופנוע ספורט לחלוטין, עם טווח שימושים רחב, עם כידון שטוח, שבמילה אחת אפשר להגדיר אותו פרימיום. אופנוע ספורט פרימיום שמספק לרוכב הרבה מאוד הנאה והרבה הרבה הרבה מאוד ביצועים. חתיכת אופנוע פנינה, אהבנו מאוד.